יופי. עכשיו תמונה עם האחות של הקלה. מעולה. עכשיו מי שלבש חליפה פעם ראשונה בחיים? יופי. עכשיו כל הדודים השיכורים. כל הדודים השיכורים, בבקשה. זה שלא הוזמן ובכל זאת הגיע? כן. בבקשה. כל מי ששכב עם הקלה, בבקשה. רגע, זה אני צריכה לשים על הקומה. כל מי ששכב עם החתן. Ha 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 ha!